היי בנות, אז אני רוצה להראות לכם איך הופכים ציפורניים ממצב כזה לציפורניים כאלו. אז יאללה, בואו נתחיל. אני תמיד מלמדת שלבנות ציפורניים למכונה זה לא נכון. בונים ציפורניים אך ורק עם מכחול. זה הדרך שצריך לעבוד. בלבלי אותו, תעשי לו חשבון, בלבלי אותו, עד שלא יוכל לישון. בלבלי אותו, כמו שבלבלת אותי, בלבלי. אחרי שניקיתי אותם, שמתי ויטה פריימר ואני עושה שכבה ראשונה, תשחררי לי מאמי, ואני עושה שכבה ראשונה של, את צריכה לשחרר לי את האצבעות, אני עושה שכבה ראשונה של טבילה ולאחר מכן מכחול. מה שאני אעשה, אני אתן הערכה קטנה לחלק מהציפורניים כי הן מאוד מאוד קצרות והלקוחה לא רוצה בנייה. סיימנו עם שכבה אחת של טבילה. עכשיו אני הולכת לבנות במכחול. אז אני הולכת לעשות לה מילוי באקריל. זאת אומרת, זה סוג של ציפוי על הציפורניים שלה. ואיפה שאני אראה שהציפורן טיפה קצרה, אני אעריך את זה. אני הולכת לעשות לה גם דיפ ג'ל. פה למשל היא טיפה קצרה. למרות שהלקוחה רוצה ציפורן פחות או יותר באורך הזה, אבל כדי שיהיה לי משחק עם הדיפ ג'ל, אני טיפה אעריך את זה. אני לא נוגעת באורך בתחילת העבודה, כדי שיהיה לי מה לשחק אחר כך. זה גם לא חשוב לי כרגע אם יש ציפורן ארוכה, ציפורן קצרה. את כל זה אני אסדר לאחר מכן. אז את זאת הערכתי וזאת ממש קצרה, אז אני אעריך אותה יותר. אני לוקחת כדור אקריל, מוציאה את כל הנוזלים ממנו כדי שאני אוכל לשחק איתו. כמה שהוא יהיה יותר יבש זה מצוין בשבילי. מפזרת אותו על משטח הציפורן, מקרבת אותו לקצה החופשי, ואז הוא כמו פלסטלינה. הוא לא נוזלי, ואני יכולה להאריך ציפורן בשנייה. מעלה את זה אם צריך. הקריל מתייבש בשניות, אז אין שום בעיה. אבל חשוב לא לעלות כדור עטוב מדי. ואני אשלים עם עוד כדור קרוב לקטיקולה כדי שלא יהיה לי הפרשים של גובה. והנה ציפורן שהיא כבר חדשה. גם זאת אתן רואות, היא קצרה. אני לוקחת כדור, ככה אני מעריכה, מוציאה את כל הנוזלים. אם הכדור יהיה רטוב אז ינזל לי למטה ויהיה לי קשה לשחק עם זה. וככה אתם לא צריכות תבנית אם לקוחה מגיעה ונשברה לציפורן או מי שרוצה הערכה. אתן עושות את זה בשניות. הסוד הוא באמת לקחת את הכדור שהוא יותר יבש. ואז אתן רואות, זה יושב יציב. אני ממש משחקת איתו כמו פלסטלינה. וכדור נוסף, לאזן את הגובה. מתקרבת, מחליקה. ומחליקה את הכל, ואז הכל חלק. פה זה שמות, אני אקח עוד קצת חומר. פה אני אשים, אני אפזר שלא יהיה הבדלים של גובה. ואני טיפה אעריך את זה. עד הקצה, לא לוותר. ואז מה שאני עושה, אני משטיחה את זה בצורה הזאת. לוחצת עם הבטן של המכחול, ומה שנשאר לי עכשיו
זה להתחיל לבנות עד למעלה. אז אני אעשה את זה בשני כדורים כדי להראות לכם. אפשר גם בכדור אחד וסיימתם את הציפורן והשלמתי, ועוד כדור אחד, ואז הציפורן חלקה, צ'יק צ'ק יהיה השיוף לא הרבה זמן. אתן רואות, ככה תיקנתי את כל היד הזאת שהיו בה חסרים ציפורניים. אוקיי, אז הנה, אז אני מתחילה עם השיופים, ראש קטן, לאחר מכן ראש קרחת, שיוחות ציפרניים שלה ערכו, ממש מדהים, אני היית צריכה לראות את זה מקודם, מה זה קצר, תראי איזה יופי, איזה כיף, איזה כיף זה ציפרניים, איזה המצאת המאה, המצאת המאה. וואי, ענתי, את יודעת מה? רוצה שאני אבנה לך חלק? כן, בסדר, שמענו עלייך. בסדר, גמור. טוב שצילמתי ותיעדתי איך את בונה באקריל. אני לא זוכרת איפה שמתי את זה, במקצועי, בערוץ הראשי או בבלוגים? בבלוגים, אני חושבת, בשביל הצחוקים. עכשיו, אני לא זוכרת מה רציתי להגיד. אני זוכרת מה רציתי להגיד. דיברת על הראשים, את הסברת להם עם איזה ראשים את עובדת. לא, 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 אמרתי איזה כיף זה ציפורניים. זה ברור. המצאת המאה, את יודעת איזה עצבים זה? בגיל 16 אני זוכרת שנשברה לי הציפורן האמצעית, לא היו בניות וזה. וואי, לפני יציאה, איזה עצבים. והיום את באה טיק טק מתקנת, סלבונת ציפורניים, כאילו לא קרה כלום. באמת שזה המצאה מדהימה. לא מבינה את זה שעשה את זה, איך הוא לא רשום על זה פטן? איך, דבר כזה? טוב, בקיצור, אני יכולה לדבר עוד שעתיים. שהם יודעות. אז אני משבת עם ראש קרחת, טיפה למעצבת עם סירה, מדקקת גם פה את כל ההשלמות, שהיא לא תהיה לנו אהבה. ואתם מתות מהצבעים שאני הולכת לשים לה. הולכת לשים לה צבעים שהם יותר סתיו, ומהקולקציה החדשה. את יודעת שקיביתי היום בבוקר את המזגן, את מאמינה? לא היה לי חם. וואי, איזה גביר משתנה. נכון? אוקיי. לא חורד כזה סתיו יותר. כן. בלק טי, זה צבע ג'ל שחור, לידו אני הולכת להשתמש בגלקסי, שזה שחור עם גליטרים סגולים, לידו אני הולכת להשתמש בפרפל ריין, שזה ממש מתאים לו ביחד, וסוג של ניוד סגול שנקרא Come On Come All, כל השילוב של ארבעתם על הציפורניים של הלקוחה, מראה סתווי מאוד, יותר לכיוון החורף, כי די, אנחנו כבר יוצאות מהקיץ. אז יאללה, בואו נתחיל. מה שאני הולכת פה לעשות זה אפקט הגרביון. אני ממש לוקחת מעט. עוד טיפונת. ולידו אני אשים את הגליטרים. We'll be right back.
לעבוד עם הסטפ 1 בשיטת הטיפ ג'ל. אני סוגרת בעצם וקולעת את הצבע בציפורן שלא יזוז ללקוחה. חיופים במכונה וקיצרתי, אני עוברת למעלה עם מגי, מחליקה את הכל, רואה שהכל ישר. אני אעבור עוד טיפה עם בלוק לבן כדי באמת להחליק את הכל שישב יפה, כי אני צריכה למרוח את השכבה השנייה של הצבע. מנטרלת באלכוהול, ממש נכנסת לכל התעלות, מוציאה את כל הפירורים ומתחילה למרוח את השכבה השנייה והסופית של הצבע ג'ל. אני מאוד מקווה שנהנתם ונתראה בסרטונים הבאים. To